שלום לכולם וברוכים הבאים. אני שמחה שהצטרפתם אליי היום לשיעור על הקשר בין תכונות המגנט והשימושים שלו. אני ענבל ישראל והולך להיות לנו שיעור מצוין. אז מה נלמד היום? היום אנחנו נכיר את המגנטים, אנחנו נגלה ביחד את התכונות שלהם, אנחנו נכיר את השימושים שלהם ואיך אנחנו משתמשים בהם בחיי היומיום, ואנחנו נכין ביחד מצפן. לפני שנתחיל, אני צריכה שתרוצו ותביאו כמה דברים לשיעור. אני צריכה שתאספו מטבעות שונים, בטוח יש לכם כל מיני בקופה, שתביאו מגנטים פשוטים, בדרך כלל יש על המקרר, חתיכה של קלקר או כל חומר אחר שצף, מחט או סיכה, קערה עם מים, תיזהרו לא לשפוך בדרך, עיפרון ודף לבן. קחו לכם שתי דקות, וכשו להביא את הדברים, תניחו אותם על השולחן לפניכם. מוכנים? צאו לדרך. הבאתם את כל הדברים? בואו נתחיל בשיעור. אז לפני 2000 שנה גילו היוונים באי מגנזיה שיש גושים של תחמוצת ברזל שיש להם כושר מיוחד למשוך אליו ברזל. לחומר הזה הם קראו מגנט על שם האי, מגנזיה, ולתופעה הם קראו מגנטיות. המגנט הוא למעשה חומר שמסוגל למשוך אליו חפצים מתכתיים שנמצאים בקרבתו. אפשר לראות בתמונות את המתכת הזאת, את הסלע כמו שמצאו אותה פעם ביוון. אני רוצה שתניחו לפניכם על השולחן מטבעות שונים. תנסו להשיג כמה שיותר סוגים של מטבעות. ותסתכלו על המטבעות. מאיזה חומר הם עשויים? אפשר לדעת רק ממבט? בואו נגלה ביחד. עכשיו אני רוצה שתשארו, תנסו לחשוב, האם המטבעות האלה יימשכו למגנט? האם המטבעות שלכם יתמגנטו? אתם חושבים שכל המטבעות יתמגנטו? אולי חלק מהם? אולי אף אחד מהם? מה אתם חושבים? בואו נבדוק את ההשערה שלכם. בואו ננסה ביחד. אני רוצה שתבדקו את כל המטבעות, תקרבו את המגנט שלכם אחד-אחד לכל אחד מהמטבעות, ונראה מה גיליתם. אנחנו יכולים לראות שחלק מהמטבעות נמשכים למגנט וחלק לא. אז תניחו בצד אחד את כל המטבעות שנמשכים למגנט ובצד השני את המטבעות שלא נמשכים למגנט. לא כל המתכות נמשכות למגנט. בעצם המתכות שנמשכות למגנט הן ברזל, ניקל, קובלט ופלדה. ומתכות אחרות כמו אלומיניום, נחושת, לא נמשכות למגנט. מטבעות של שקל ושני שקלים מורכבים מפלדה שמצופה בניקל, כמו החלק החיתוני של המטבע של 10 שקלים, ולכן
כל אלה מתמגנטים, נמשכים למגנט. לעומת זאת, המטבע של 5 שקלים, אפילו שהוא כסוף, מטבע של 0.5 שקל ו-10 אגורות מורכבים מ-75% נחושת, ולכן הם לא מתמגנטים, הם לא נמשכים למגנט. עכשיו אני רוצה שתסתכלו ביחד איתי בסרטון הזה, ובואו ננסה להסביר מה אנחנו רואים. אנחנו רואים שהשקל הראשון שלנו לא מתמגנט, ולעומתו השקל השני מתמגנט באמת בקלות. למה לדעתכם זה קורה? למה אחד המטבעות מתמגנט והשני לא? אז האמת שהתשובה היא די מצחיקה. עד לפני 16 שנים היו מייצרים מטבעות של שקל אחד מתערובת שרובה נחושת, בדיוק כמו מטבעות החמישה שקלים. לפני 16 שנים עברו לייצור מחומר שונה, והיום מייצרים את המטבעות האלה מניקל. לכן אנחנו יכולים למצוא מטבעות של שקל שנמשכים למגנט וכאלה שלא נמשכים. עכשיו האתגר שלכם הוא ללכת למצוא מטבע שנמשך ומטבע שלא נמשך ולשגע את כל העולם לראות אם הם עולים על הסיבה שבגללם מטבע אחד מתמגנט והשני לא. אני רוצה גם ללמד אתכם קסם. אני רוצה שתניחו מטבע על צלחת, מטבע שמתמגנט כמובן. תחזיקו מגנט מתחת לצלחת, בדיוק מתחת למטבע. ואז כשנזיז את המגנט, מה יקרה לדעתכם? בואו נראה ביחד. כשנזיז את המגנט, המטבע שלנו יזוז. אתם יכולים לעשות את זה כקסם לחברים, לבני משפחה, לשגע את כולם. המטבע שזז בעצמו. עכשיו אני רוצה שתיקחו 2 מהמגנטים שהבאתם. האם המגנטים האלה נמשכים אחד לשני? האם מגנטים תמיד נמשכים אחד לשני? בואו נראה גם את זה ביחד. בעצם למגנט יש תכונות מיוחדות. התכונה המגנטית מאפשרת למגנט למשוך ולהיצמד לחפצים ממש כמו דבק. לכל מגנט יש 2 צדדים, 2 כתבים, כותב דרומי וכותב צפוני. כתבים מנוגדים תמיד יימשכו וכתבים זהים תמיד ידחו אחד את השני. אם אנחנו ניקח 2 מגנטים ונקרב אותם אחד לשני, אנחנו נוכל לראות שכתבים מנוגדים של מגנט, למשל צפון לדרום, נמשכים אחד לשני. לעומת זאת, אם נקרב כתבים זהים של מגנט, דרום לדרום או צפון לדרום, הם דוחים אחד את השני והם יסרבו להיצמד. אני רוצה להדגים לכם את זה עם מגנטים עם חור. אם אנחנו ננסה את זה עם המגנטים עם החור, אנחנו נוכל ממש לראות בעיניים את כוחות המשיכה ואת כוחות הדחייה. אז אם אני אכניס מגנט אחד ואחריו את המגנט השני, ואם הם נצמדים, אז אנחנו יכולים לדעת שיש לנו פה כתבים מנוגדים, צפון לדרום. אני אשחיל שוב על הקש שלי את המגנט הראשון, והפעם אני אהפוך את המגנט השני. עכשיו יש לנו דרום לדרום. שימו לב שיש לנו פה דחייה. המגנטים כבר לא נצמדים, הם דוחים אחד את השני. גם אם אני ממש אנסה, הם לא יצמדו. אם אני הופכת שוב, כתבים מנוגדים, נצמדים בקלות. מה יקרה אם אני אוסיף עוד כמה מגנטים? ברגע שאני אוסיף עוד מגנטים, אני אוכל לדעת בקלות אם הכתבים הם זהים או מנוגדים, נכון? ברגע שהכתבים הם זהים, תהיה לנו דחייה מגנטים. המגנטים ממש דוחים אחד את השני, גם בלי לגעת. מה יקרה אם אני אוציא את המגנטים מהקש? הם יתהפכו לכתבים מנוגדים ויצמדו אחד לשני. אז מגנט מושך חפצים שעשויים ממתכות כמו ברזל, ניקל, פלדה וקובלט. למה חשוב לנו לדעת? לפני שנענה על השאלה הזאת, אני רוצה שתרשמו על דף את כל המוצרים ואת כל החפצים שאתם מכירים שיש בהם מגנטים. יש המון מוצרים. אם בשלב מסוים נגמרים לכם הרעיונות, אתם יכולים לקום ולהסתובב בבית ולחפש חפצים או מוצרים עם מגנטים. מוכנים? צאו לדרך.
רשמתם את החפצים? מעולה. אז בואו נראה איפה יש לנו מגנטים. אז אנחנו משתמשים במגנטים לקישוט ולעיצוב, בלוחות מודעות, מגנטים עם תמונות, מגנטים מעוצבים. אנחנו משתמשים במגנטים למשחק, יש המון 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 משחקים שיש בהם מגנטים. אני בטוחה שגם לכם בבית יש לא מעט. סוגרים וסגירה. הסגירה של המקרר, הסגירה ההרמטית, היא בזכות מגנט שנמצא בדלת של המקרר. יש לתיקים סוגרים מגנטיים, לתכשיטים יש סוגרים מגנטיים, גם המעצור של הדלת אצלכם הוא כנראה מאוד מגנטי. מוצרי חשמל, במחשבים למשל, בהארד דרייב, מה שדואג לשמירה על הזיכרון של המחשב הוא מגנט. רמקולים ואוזניות, הרעידות, מופעלות על ידי שדה מגנטי. גם במסכים ובטלפונים סלולריים, בכל אלה תוכלו למצוא מגנט. כבר מתחילים להבין כמה מגנטים יש סביבנו? ברפואה, מכשירי MRI, מכשירי שמיעה משתמשים במגנטים. בתעשיית הרכב, בכל מנוע שהוא. ברכב, באופנוע, בכל מנוע שקיים, יש מגנט. גם בתעשיית החלל יש לוויינים, והלוויינים מתמצאים במרחב בזכות השדה המגנטי. אז גם בלוויינים יש מגנטים, יש שימוש במגנטים. ורכבת המהירה ביותר בעולם, רכבת המגלב היפנית המדהימה. מגלב זה magnetic levitation, זה קיצור, ריחוף מגנטי. הרכבת הזאת יכולה לדהור במהירות מקסימלית של 600 קילומטר בשנייה. רק שתבינו, המהירות המקסימלית שמותרת לנסיעה בכביש מהיר במדינת ישראל היא 120. אנחנו מדברים פה על רכבת שמגיעה למהירות של 600 קילומטר בשנייה. זה מהירות C. והרכבת הזאת נוסעת בעצם על העיקרון של כוחות דחייה מגנטיים. על שדה אלקטרומגנטי שבעצם דוחה ומטיס את הרכבת הזאת קדימה. גם במצפנים, וזה שימוש נפוץ ביותר ושימוש, בני אדם השתמשו במצפנים בעצם עוד לפני שהם הכירו את המגנטים והבינו את התכונות של המגנטים. בני אדם השתמשו במצפנים להתמצאות במרחב. אז איך מצפן עובד? בעצם מצפן, במצפן יש לנו מחט מגנטית שהיא מגנט קטן ודק. מה שחשוב במחט המגנטית הזאת זה שיהיה לה אפשרות להסתובב בצורה חופשית. ברגע שהמחט הזאת יכולה להסתובב בצורה חופשית, היא תמיד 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 תצביע לכיוון צפון. למה זה עובד? למה זה קורה? בואו נדמיין ככה. תדמיינו לכם שבכדור הארץ יש מצפן ענקי מלמעלה ללמטה, מהקוטב הצפוני עד הקוטב הדרומי. מצפן ענקי שקבוע בתוך כדור הארץ. המגנט שקבוע בתוך כדור הארץ, מהקוטב הצפוני עד הקוטב הדרומי. למגנט הזה יש שדה מגנטי. והשדה המגנטי הזה הוא כל כך עוצמתי, שהוא יכול למשוך עליו את כל המחטים, בתנאי שהם יכולות להסתובב באופן חופשי. ואז המגנטים האלה, המחטים האלה, תמיד יצביעו לכיוון צפון. אם אנחנו נקרב מגנט למצפן, בעצם נוכל לבלבל את המצפן, בגלל שהשדה המגנטי של המגנט יהיה יותר חזק מהשדה המגנטי של כדור הארץ, ואז נוכל לכוון את המגנט, את המצפן, לאיזה כיוון שנרצה. אבל אם אין לנו מגנט בסביבה, המצפן תמיד, אבל תמיד, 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 יראה לנו, יצביע לנו על כיוון צפון. רוצים שנכין מצפן ביחד? מעולה. הבאתם את החפצים שביקשתי בתחילת השיעור? בואו נתחיל. אז אני רוצה שנכין ביחד מצפן. אנחנו צריכים קלקר, אנחנו צריכים מגנט חזק, שוב, המגנטים של הפרסומות לא מספיק חזקים. אנחנו צריכים מחט וקערה עם מים שתשאירו אותה בצד. השלב הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להפוך את המחט שלנו למגנטית. אנחנו רוצים למגנט את המחט. בשביל לעשות את זה אנחנו נשפשף את המחט על המגנט. תשפשפו ככה 30-40 פעמים במהירות, תיזהרו לו להידקר. עכשיו זוכרים שאמרנו שחשוב לנו שהמחט המגנטית תסתובב באופן חופשי? אז במקרה שלנו אנחנו נניח אותה על קלקר או על כל חומר צף אחר. ואת החומר הצף הזה אנחנו נניח על קערה של מים. ככה אנחנו נקטין את החיכוך שלה למינימום. אתם יכולים לראות שהקלקר שלי עם המחט שמעליו מסתובב עד שהוא מגיע ונעצר ומצביע לכיוון צפון. גם אם אני אנסה לסובב את המחט שלי לכיוון אחר, היא תמיד תמיד תחזור ותצביע על הצפון. ננסה לצד שני.
עדיין מצביעה לכיוון הצפון. אז הרעיון הזה הוא מאוד מאוד פשוט. אפשר לנסות עם כל חומר צף, במקרה הזה לקחתי סול. עדיין המחט מסתובבת עד שהיא נעצרת ומצביעה לכיוון הצפון. מאוד מאוד פשוט, נכון? בעצם מאוד קל להכין מצפן. מצפנים הם בשימוש מאוד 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 נרחב. אנחנו משתמשים בהם בעיקר להתמצאות. אם החיילים יוצאים לשבוע ניווטים, איך הם יודעים לאן להגיע? בעזרת המצפן. גם בים, דמיינו את הימאים פעם, שהיו יוצאים לשייט ארוך ומרוחק. איך הם היו יודעים לאיזה כיוון לשוט? מימין ושמאל רק ים, אין שום דבר, לא רואים כלום. איך הם יודעים שהם שטים לכיוון הנכון? אולי הזרמים סובבו את הסירה וכיוונו אותה לכיוון אחר? בעצם המצפן תמיד מצפיע להם לכיוון הצפון, ותמיד בעזרת המצפן הם יכולים לדעת לאן הם רוצים להגיע. אז בואו נראה מה למדנו היום. היום בעצם דיברנו על מגנטים. אנחנו הכרנו מגנטים, אנחנו גילינו את התכונות שלהם, אנחנו ראינו שכתבים זהים דוחים אחד את השני, ולא משנה כמה נתאמץ, הם בחיים לא יצמדו וידבקו אחד לשני. ואנחנו ראינו שכתבים מנוגדים בדיוק הפוך, הם ישר נצמדים ומושכים אחד את השני. אנחנו הכרנו בשיעור שימושים שונים למגנטים. אנחנו גילינו שבעצם יש לנו שימושים למגנטים כמעט בכל דבר שאנחנו עושים. בכל מקום אנחנו יכולים למצוא מגנטים, גם אם אנחנו לא תמיד יודעים את זה, ואנחנו משתמשים במגנטים באופן קבוע. גם בבית שלכם יש המון מגנטים, בלי שבכלל תשימו לב, על המקרר, על דלת הבית, בחדר המשחקים, וגם במחשב, בטלפון, באוזניות, ברמקולים, כל הדברים האלה. גם כשאנחנו יוצאים במכונית, יש לנו מצפנים. גם מחוץ לכדור הארץ ולוויינים יש לנו מגנטים שנמצאים שם ועוזרים. לסיום, אנחנו הכנו ביחד מצפן. אם אתם מכינים מצפנים, קודם כל זה ניסוי מקסים להראות גם לחברים וגם להורים. אתם יכולים לקשט את הקלקר כדי שהוא יהיה צבעוני ויפה. אתם יכולים לחשוב על רעיון אחר, איך לשדרג את המצפן שלכם, שיראה הרבה הרבה יותר איכותי והרבה הרבה יותר מכובד. כמובן שאל תשכחו שברגע שבפעם הראשונה המצפן שלכם מצביע על הצפון, תסמנו לכם את הצפון. ככה תוכלו לראות שהוא תמיד תמיד חוזר לאותה הנקודה. אז אני מקווה שנהנתם איתי היום, ותודה שהצטרפתם אליי, ואנחנו ניפגש בשיעורים הבאים. להתראות!